משה, חשבתי על זה, מה אתה אומר על משהו כמו... ליז עם ידך בתוך ידי. דניאל הוא אגדי. לא. אחי, זוכר שדיברנו על זה? זה לא בקטון, זה קינג ארבע. שוב. קינג ארבע, גרילציה. זה קרה אישה ממש לפני 6 שנים. הוא התחיל איתה בסניף שהיה חסר אונים. יום מכינה לו מאפים, השומנים שלו תופחים לו. תמצא קלה כמות שאוהבת מתוקים. תגידו לה אליזה, אמא איזה בריזה, אנחנו לא נשים לך את הפלייליסט של שישי. דניאל ישראל נעים, תרים את הידיים, שתדע כל המדינה, הלילה אין שינה. נעשה לכם את זה פשוט וכיף. דניאל בחושה לא ירוץ יותר יחף. מי שלא קופץ היום לא מבין את החיים. תעלו על שולחנות, תסתדוני מתחתנים. קל בסבבה. דורז. אביה. מה תגיד? דוני. חזיר אדיר, יוזר היבוסי. נעם. אני קוראת לו היי שונו, זאת התצפים ממצפה אגדי, אגדי. היי נוני, זה החתיך שבא מהעורר, בואי נביא לנו כנר. לירז חשבה שהיא רוצה עולם קטן, מספיק לה רק באולם קטן. דניאל אומר שהוא החתן, שהוא אשכרה חתן קטן. תרימו את הידיים, זה קורה, תראו את החתן הזה, אין לו מתחרט. תרימו את הידיים, מי קלה, אימא'לה, איזה מאלפת השמלה. הכל בזכות המיקודית, בגרויות. הוא היה בצנחנים, היא תצפתה על הגבולות. אם יצא עם חברים, יקבל 2 סתירות. היא חיכתה לחתונה כמה שנים ודורות. ליז מזמן כבר לא רווקה, הם כל היום חיים ברומנטיקה, כל הזמן ביחד בלי הפסקה. איך הוא ברח לה לדרום אפריקה. איזה ברח? חולת ניקיון בקטע אחר והוא מלוכלך, מבשלת נדיר וכל מה שהוא מכין תמיד נזרק לפח, וזה נשפך עליו, שורף את המטבח, מטבח בגג. יש מטבח, הבית שבגג יהיה מושלם. תרימו את הידיים, זה קורה, דניאל תוריד, זה לא משנה, תשלפו את הציפורניים למכונה, היא עובדת בהכל בשורה התחתונה. איפה הם הולכים לגור? אבא תתגעגע, זה ברור, פיפה מעכשיו זה אסור. ליז ודוני זה סיפור סגור, כולם לרקוד זה הדיבור. איי סיבוב שני ויאללה ביי, סוף סוף הצליח על הסטאי, בוא נגח את סוף סוף היא קיבלה את ההצעה, כל בוקר יעמוד למסדר בהצדעה. נשברה הכוסים עכשיו נישואין. נעיף את הרחבה, בחתונה נחגוג עכשיו כולם נועלת סנדליים. סנדליים, וגם להבין 2 שמאלות, הקפיץ עם חברים. יאללה כולם רוקדים. ליז ודוני, אשכרה אתם מתחתנים. תרימו את הידיים, זה קורה, תראו את החתן הזה, אין לו מתחרט. תרימו את הידיים, מי קלה, אימא'לה, איזה מאלפת השמלה. מצויני! מכבי חיפה. מכבי תל אביב! לירז. מהיום את קאסלית רשמית. רשמית.